קבלו את בלייק שיי, שחקן האגף של אינטר מיאמי, שהספיק בעבר לשחק בפרמייר ליג בסטוק סיטי, וגם בנבחרת ארצות הברית שהמותיר חותם עם שער ניצחון בגמר גביע הזהב מ-2013, ועל הדרך הוא עוסק גם באמנות אבסטרקטית. אבל כנראה שלא הייתם עדיין שומעים עליו אם לא מעשה הגבורה או המעשה המשוגע שלו באימון אינטר האחרון. שם קלט השחקן בין ה-31 נחש, ובמקום לברוח כמו שאר האנשים, הלך להרים אותו ולשחרר אותו במקום אחר שלא יפריע. כמובן שהסובבים היו עמומים וגם צילמו את המתרחש. בסיום סיפר ברק שמישהו צעק זהירות נחש, והוא רק רצה לראות איזה סוג זה. עוד הסביר שבתור ילד הוא גידל נחשים ולטעות כחיות מחמד, ובזמן שרוב האנשים מפחדים מהם, הוא חושב שהם די חמודים. כאן היה מדובר בנחש גינה. בכל מקרה, דיוויד בקאם ואינטר מיאמי כבר הודיעו אמש שהם חידשו את החוזה של השחקן, וזה עוד לפני שהם ידעו על תגרית הנחש ועל כך שחסך להם להביא לוחד נחשים לאימון. שחקן משתלם.